עד לא מזמן את התמונות האלה של האסיר החרדי המשוחרר שלום רובשקין בארץ הקודש היה אפשר רק לדמיין. איך זה לבוא לבקר בישראל? ברוך השם, ברוך השם, הרגשים מאוד חמים לבוא בארץ, המשפחה שלנו. אבל היום זה קרה. רובשקין, חסיד חב"ד ואיש עסקים לשעבר, נחת עם רעייתו בישראל לביקור של שבועיים. הוא הגיע שם, באתי לארץ ישראל, ארץ הקדש, שם יעזור שמשיח יבוא וכל עם ישראל יבוא. רובשקין בן 57 ניהל את המפעל הגדול ביותר בעולם לייצור בשר כשר. בית המשפט בארצות הברית הרשיע אותו בשנת 2009 בהונאת בנק אמריקני וגזר עליו 27 שנות מאסר. בציבור החרדי הפך רובשקין לסמל של האסיר היהודי בכלא. תפילות נערכו למענו בכל העולם ואף גייסו כספים למען משפחתו. לאחר 8 שנים בכלא הגיעה הישועה. נשיא ארצות הברית טראמפ חתם על חנינה בדצמבר האחרון ורובשקין יצא לחופשי. שלום רובשקין, a free man, and he is telling his supporters how grateful he is to be back in New York after President Trump does his first commutation while in office. את שחרורו מהכלא חגגו אלפים. אתמול קיבל רובשקין את דרכונו בחזרה, ובצהריים נחת בישראל. הרגש יותר ממילים, השמחה גדולה, וברוך השם, הגעתי להתפלל יחד עם כל עם ישראל פה בארץ הקודש. מיד אחרי הנחיתה, רובשקין מיהר לבית הכנסת בנתב"ג וערך תפילה. אנחנו מקדמים בברכה ובהתרגשות את החסיד הרב שלום מרדכי רובשקין שהגיע בפעם הראשונה לארץ ישראל, לארץ הקודש, וכן מברכים את נשיא ארצות הברית טראמפ שהוא זה שהיה השליח הגדול לגאול אותו מהמאסר. במהלך ביקורו בארץ צפוי להגיע רובשקין לכותל המערבי ואף יערכו חגיגות לכבודו במוסדות חב"ד בישראל. זה יהיה השנה טובה שמשיח יבוא במהרה.